שזה לבד, קצת לבד, אין אף אחד חוץ ממני, ופתאום מבורר שזה לא קל, לא בכלל, ואין מי שיעזור לי, וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, יש לי אותך. וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, יש לי אותך. וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, יש לי אותך. וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, יש לי אותך. וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, וגם אם אין לי אף אחד, יש לי אותך. אז אחרי הרבה מאוד שנים אמירן מתעסק עם הרכבים שלו ואנוכי עם הרכבים שלי בתחום הפופ והדנס והמוזיקה החסידית והשמח, החלטנו לאחד כוחות ולהתחיל מההתחלה. עד כדי כך המצב הוא שבעצם כבר 7 שנים אנחנו מופיעים בפסטיבל הזה בבמה המרכזית הגדולה, והשנה כשפנו אלינו מהחברה העירונית אמרנו, תשמעו, אנחנו להקה חדשה, אנחנו לא יודעים כמה מכירים את השירים שלנו, כמה אנשים יבואו, בואו נעבור למקום יותר אינטימי. אז קודם כל אני רואה שברוך השם אתם כאן, ופחדנו והיראה שלנו מהקהל שלא יגיע התבדתה, אז תודה עוד פעם שאתם כאן, מגיע לכם מחיאות כפיים. בכלל בחיים אני חושב שעם ישראל הוא כזה עם שלמרות שמספרים שיש לו את הצבא הכי גדול בעולם, הוא תמיד מצב של התחלה, ותמיד הוא במצב של ניצחונות מאוד מסוכנים, כי לנו, גם לנו על הבמה וגם לעם ישראל, אסור להפסיד אפילו פעם אחת, בניגוד לאויבינו. אז תזכרו ששום דבר לא יעזור, ושום דבר לא ינצח אותנו!
תינוקות של בית אבא עם היקום שהגבה ובידי במטה הדס בוכי אבל פתאום זה בא עוד מהר ולעצמי אני אומר לא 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 תעצרו אותי לא מנצחים אותי כל כך מהר לא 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 תעצרו אותי לא מנצחים אותי כל כך מהר אני רואה מטוס מעברים מטוס ומתחבא בעננים הרחוקים אני שומע בקולה במדינה הנכונה שמתגלגלת בחוצות ובשווקים אבל פתאום זה בא עוד מהר ולעצמי אני אומר לא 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 תעצרו אותי לא מנצחים אותי כל כך מהר לא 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 תעצרו אותי לא מנצחים אותי כל כך מהר תגידו מי מכם אוהב את הימים הנפלאים האלה בין יום כיפור לסוכות? שלמה קרליבך, מוזיקאי גדול, אמר פעם שהימים האלה זה כמו רכב חדש. אתה יודע שבמשך השנה האוטו יקבל שריטות וקצת יתלכלך ונתרגל אליו וקצת נזלזל, אבל בימים הראשונים כולנו שומרים, ואת כל הקבלות של יום כיפור אנחנו עדיין מחזיקים בהם. וזאת התרגשות כזאת לעבור מהכובד, מהפחד, מהיראה, מההרגשה הרצינית של יום הכיפורים לכל הירוק והשמח והעליז והמצוות האלה שאתה, איך אומרים, on the house, אתה גם שמח וגם מקבל מצווה. הימים האלה של לפני ובתוך החג. ובימים האלה ממש אני מרגיש כאילו אני הולך ומישהו נוגע בי. הולך, תמיד איתי.
כמו שאמרנו, ששייכים לאלה שמקבלים על עצמם את כל העניינים ואת כל הדיבורים. ובכלל שאני נזכר בענייני בעלי תשובה ויום כיפור וסוכות. לפני שנה בדיוק, בביתו של אחד הרבנים הידועים בארץ, דפיקות בדלת ובפתח, בעל תשובה מהגדולים בדורנו. רבי שלי, הוא אומר לו, ערב ראש השנה אני בא אליך ובפי משאלה ובקשה. אתה יכול להעיד עליי, רבי, שחזרתי בתשובה שלמה השנה, שיניתי את כל חיי, מחילוני גמור הפכתי לדוס מצוי, הכל טוב, הכל יפה, יש לי רק בעיה אחת, רבי. אומר לו הרבי, בעל תשובה יקר, יוסלה, בשביל זה יש רבנים לפתור את הבעיות. מה הבעיה? אומר לו יוסלה, רבלה, חזרתי בתשובה שלמה, אבל חיידק אחד נשאר לי בראש. מנצ'סטר יונייטד, הקבוצה, לא יוצאת לי מהראש, אני אוהד אותה, אוהב אותה, עוקב אחריה. הרבי אומר לו, תשמע, זה בסדר. אחרי שנה אצלנו, אם אתה עוד רוצה לעקוב אחרי כדורגל, ספורט, אין בזה שום רע. אני לא כל כך מבין מה יש לכל כך הרבה חבר'ה לרדוף אחרי כדור, אבל אם אתה נהנה מזה, תפאדל. אומר לו יוסלה, כבוד הרבי, יש איזה בעיה, הולך להיות משחק גמר גדול, מטורף, אני חייב לראות אותו. אומר לו הרבי, תשמע, אני לא אתיר לך לראות טלוויזיה, אתה יודע, זה מכשיר לא כל כך טהור, אבל אם זה מה שאתה רוצה לעשות, ולראות משחק כדורגל, תעשה את זה. אומר לו הצדיק, בא לתשובה, רבי, זה לא בדיוק זה, אני אראה את זה, אבל זה יוצא בתאריך מאוד דרמטי מבחינה יהודית. אומר לו הרבי, מה זה? ליל שבת? אומר לו יהודי, רבי, קצת יותר גרוע. אומר לו, מה זאת אומרת, ליל ראש השנה? אומר לו יוסלה, רבי, לא נעים לי לומר, אני יודע שזה לא כל כך מעניין, אבל זה אפילו יותר גרוע. אומר לו, מה, בליל יום כיפור? יוסלה עומד כולו נבוך ומהנהן בראשו לחיוב. אומר לו הרבי, מה פתאום יוסלה, אין מצב, אין עניין, ליל יום כיפור, שום דבר. יוסלה עומד בצד, פורץ בבכי תמרורים. הרב אומר אל ליבו, מה יקרה? יוסלה הזה חתיכת בעל תשובה. לאן ילך? לאן יפנה? אם הוא כל כך רוצה, צריכים למצוא איזה עצה. ואז אומר לו הרב, יוסלה, יש לי פתרון. שמעתי שהיום עם כל המודרניזציה אפשר להקליט. תקליט. יוסלה בא לרב, מחבק אותו, מנשק אותו, מלטף את זקנו עליו, אומר לו, רבי, מה היינו עושים בלי רבנים כמוכם? אשריכם ישראל. תודה רבה, חג שמח. רגע, בבוקר של סוכות פוגש אותו הרבי, את היוסי. אומר לו, נו יוסלה, איך היה? אומר לו יוסלה, רבי, מי היה מאמין שאפשר להקליט ככה את כל נדרי? זה משהו. אוי אחלה תראה, עם רוח ערב, עלי אשר על גב ביתי. אני יודע, אני שומע, רבותיי, קבלו את האורח שלנו הראשון לערב, חבר, ידיד, חתן טרי בן שבועיים, רב חיים צינוביץ', בבקשה. למה? כל המטרה, פה יש על הרצפה איזה מיקרופון אלחוטי, אנחנו מזיזים אותו שלא יפגעים דבר ראשון. יש סאונד? אנחנו בסדר? בסדר? עכשיו בסדר? לנו עכשיו בסדר.
אנחנו מנסים לצאת מעולם החתונות לעולם ההופעות. אמירן, קצת קשה לתלוש אותו ממקור הפרנסה שלו. ואז כשאנחנו מגיעים לפסטיבל ראשון, מגיע לבמה חתן. חבר'ה, מגיע מחיאות כפיים לפני שבוע וחצי, האיש, אני חושב שהוא מתוך השם הרוחס. האמת, לא נעים להגיד, אבל זה היום לפני שבוע, לא? לא, שבוע ויומיים. למה לא נעים? שבוע ויומיים. למה לא נעים? לא, נעים. לא, אתה יודע, זו תקופה ש... לפני החתונה הוא לא אומר ככה לא נעים, זה פתאום כבר לא נעים לו. תראה איך אתם משתנים, בשבוע אתם משתנים. משהו. איך היה? עוד מתאוששים. מי חיתן? הרב לאו. הרב לאו? הרב לאו. חשבתי אברי גלעד או מישהו אחר. לא. הרב לאו, בכבוד המוצא, הרב הראשי. איך זה להיות נשוי? וואו. לא, האמת זה כיף. אני אגיד לך, אני כל פעם... כלל ראשון לא מבין את האישה להופעות. אנחנו כל פעם מסתכלים כל הזמן ככה על הטבעות, עושים כזה, וואו. לא, כאילו, אתה יודע, כזה צריך להתרגל, אבל זה כיף. זה כיף, נכון? כן, גם אתה שאתה יודע שזה זה, אז הכל בסדר. אני רוצה לומר לך משהו, אני אחרי 18 שנה שאני נשוי, יש לי רק שיר אחד לשיר. נו? ישראל בטח בשם. כן, האמת שכן. סתם, אני צוחק, האמת שזה כיף מתמשך. תשמע, זה לא פשוט. לא, זה כיף. איך לעשות את הדברים. תשמע, אנחנו עוד באווירת הירח דבש, אז הכל פיקס, אתה יודע, אתה חייב בקם וזה, אשתי, בעלי. אנחנו נראה אם הוא יגיע לפה בשנה הבאה להופעה, ואז נבין אם... חבר'ה, קלמון!
ביי, היי. תודה רבה חברים, אתם הולכים עוד לעוף. אוקיי. זה בסדר סאונד, מה שלקחתי במיקרופון? את היד? זה? חיים צילוביץ', כמה אנרגיות. חתן, פשוט חתן. השיר הבא הוא הסינגל הראשון של יביה, שיצא לרדיו לפני חודשיים. סנונית ראשונה מתוך האלבום הקרוב, שירי אור בעזרת השם, לקראת חנוכה. עפפוני, חם תמיד תסמוני, אשליות ודמיונות, לא יכול לעמוד, ואין להם רגוע, אני כבר שוב שומע, והם לא מפסיקים, ואיך אוכל לעמוד. האמת שמול קהל שכזה, למרות כל החומרים החדשים שלנו, אמרנו שהערב, בכל אופן זה שמחת חג, ומגיע לפה ציבור מכל הארץ.
וידענו שכמו שאנחנו רואים כעת, המקום משופע בלי עין הרע וברוך השם בילדים. עוד מעט יהיה לנו גם כוכב ילדים נערים מפורסם וידוע. אבל לפני זה רצינו לכבוד החג לשאת תפילה. תפילה שאני מאמין שכל מי שפה הוא אבא, כל מי שפה אולי גם הוא ילד, משתתף בתפילה הזו, מרגיש משהו אחר כשהוא שר את המילים האלה. כי כשהיינו יותר צעירים חשבנו שדבר טוב בחיים, משהו נהדר, זה איזה טרק לקריבים, אני יודע, שופינג באמריקה, לטייל איזה טיול מדהים, איזה סרט מדהים. אבל היום אתה יודע שכשאתה קם בבוקר והולך להסניף את הקטנים האלה במיטות, חצי לב שלך מאושר כמו שלעולם הוא לא יהיה, וחצי לב פוחד פחד עצום יותר מאשר ידעת אי פעם. כי רק כשיש לך ילדים אתה יודע מה זה ילדים, והצעקה, ההבטחה של אמא שלך, רק שיהיו לכם ילדים תרגישו, מתקיימת במלואה. זכני לגדל בנים ובני בנים, חכמים ונבונים, אוהבי השם יראה אלוקים, אנשי אמת זרע קודש בהשם דבקים. זכני לגדל בנים ובני בנים, חכמים ונבונים, אוהבי השם יראי אלוקים, אנשי אמת זרע קודש בהשם דבקים. בוא נשמע אתכם לבד. ומאירי היו בכל מלאכת עבודת הבורא, אתם ומאירי היו בכל מלאכת עבודת הבורא, ומאירי בתורה ומעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא, ומאירים את העולם בתורה ומעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא, היו מאירים את העולם בתורה ומעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא, ומאירים את העולם בתורה ומעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא. אמירן דביר. של לפידות. אז אם כבר דיברנו על ילדים, תרשו לי לקרוא לבמה. פעם הוא היה ילד הפלא, סליחה, לפני זה הוא היה סולן קינדרלך, לאחר מכן הוא היה ילד פלא, היום הוא סתם זמר נפלא. קבלו בבקשה את אבישי רוזן. של השעה, אני לא יודע לאן
תיתן לי סימן, אז רק תיתן לי סימן. ממשיך לבקש ולא מתייאש, אני לא מוותר, לא מרים ידיים. יודע הכל, הכל כאן עובר, אז לא מוותר, לא מרים ידיים. אותי תמיד אתה אוהב, כן אותי תמיד אתה אוהב. פרחתי לעולם של עצמי את מקום ללוזמן, מבול של חברים מסביב, אבל איבדתי. אל תיתן לי סימן, אז אל תיתן לי סימן. ממשיך לבקש ולא מתייאש, אני לא מוותר, לא מרים ידיים. יודע הכל, הכל כאן עובר, אז לא מוותר, לא מרים ידיים. אותי תמיד אתה השמש ביום, תיתן לי סימן. רגע. לבני ארון אנחנו, תיתן לי סימן. לברא עולם חדש ומחול, תיתן לי סימן. כבר הגיע לשעה, ממשיך לבקש